צל המסע איתי שמתארך ונוגע מפרח אוי, נגמר כבר. ברוך הבא, בוא תתיישב, בוא. איפה אשתך? התחלקנו חצי חצי, אני לקחתי ילדה ואשתי לקחה 9. התחלה בכיבוד. כיבוד, מה יש לנו? סרדינים? מלח? בוא תתכבד. שהכל מיועד ורע. שים קצת מלח, עבוד. טוב, תתחיל מהישיבה. באיזה ישיבה למדת? אני למדתי כ10 שנים בישיבת מרכז הרב, בעוד בזמן שרבנו היה נותן שם שיעורים. מצוין. איפה נמשיך? נראה לי מהצבא. איפה שירת בצבא? אני לא יודע אם אני כל כך יכול לספר, הייתי ביחידה. יחידה? טוב לנו. כמה ילדים יש לכם? 10, 11, 10 ברוך השם. יש סיכוי. יש סיכוי. תשאל אותו על החינוך והחקלאות. במה אתה מתעסק? אני מורה לתנ"ך ומורה לחקלאות. המשפחה? סילדרבוים. טוב, מזל טוב, התקבלתם. תודה, ממש תודה. יישר כוח לכם. מזל טוב, מזל טוב, ילנו. קצת ויקרא מסופר כתוב בנביא ש... ואיפה אנחנו גרים? בוא אני אראה לך בדיוק איפה אתם תגורו. יש לכם בדיוק בית טוב ויפה. לא. בוא וצל המסע איתי שמתארך ונוגע מפרח מייגע וכל יום הופך לעוד סימן לשביל שבדרך. אין שם שום בית. הנה שם. שלום. מה? איפה בית? הבטחתם לי בית. גם לי הבטיחו בית. גם לי הבטיחו בית, מה אתה חושב? גם לי הבטיחו בית. גם לי הבטיחו בית. גם לי הבטיחו בית בקשת. גם לי הבטיחו בית בקשת. לי הבטיחו בית בקשת. גם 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 לי הבטיחו בית בקשת. Я нет понимаю по-русски, да, кеши. גם לי הבטיחו בית. וכמה זמן כולכם מחכים? 36 שנה!